Yidale, my tie, Yidale. O Herde, I met a sacrament. Met a sacrament, we shall end. Läuft nicht kein Telef, läuft nicht kein Lernen, läuft nicht kein Lernen. Es bin nicht kein Yid, nein, du bist nicht kein Yid. משהו שבטוח אתה לא שמעת אף פעם. וואו. אוי ואי. אחרי זה אני רוצה לשיר בשבילך אורך יומם של קרלובך. שנייה. אורך ימים. אני זוכר הפעם הראשונה שהוא שר את זה אחרי מלחמת יום כיפור בארצות הברית. זה היה במלון שהוא אוסף את החבר'ה הקרובים לו לשבת. ולספר בחמה. והסיפור שהיה, אתה מכיר את הסיפור? לא. שלמה היה מסתובב בבתי חולים לבקר את החיילים שנפגעים שם, והיה יהודי אחד שמכאן למטה, הוא היה בתחבושת, לא היה לו עיניים, הוא איבד את העיניים. שלמה אמר לו, כזה משיח יגיע, הוא יהיה הראשון שאירה אותו. ובזה יצא את אורך ימים. אז הוא עשה את השיר הזה. מה? אז עשה את השיר אורך ימים. גיי. אורך ימים. זה לכבוד רב מוישה, רבי מורנו ורבינו רב מוישה בן, בן אני שוכח תמיד את האימא. אני אומר כל יום תהילים, אבל אני שוכח את האימא. אני אומר רב מוישה. אין ילאיה. אין ילאיה, כן. אתה שאני לא זוכר, אני אומר רב מוישה. אתה יודע מי זה רב מוישה. אתה יודע שאני בטוח שאני לא צדיק. אבל אני בטוח שאתה כן צדיק. כולם, אנחנו, עם ישראל מתפלל, לרפואה, שמורנו ורבנו, רב מוישה בן אין ילה, ממשיך דרכו את בגד גם, מה? מושה פסח. רב מוישה פסח, עכשיו זה פסח, זה הזמן שלך. רב מוישה פסח בן אין ילה. אבל אני נולדתי בחנוכה. אתה אמרת בחנוכה, אז אתה גם חנוכה וגם פסח. ממשיך דרכו של מורנו ורבנו רב שם קרלבך, יהודי אוי ולשם. אנחנו כולנו מתפללים שיצא מכל הצרות בקרוב, יהיה בריא וחזק ושמח, ויוכל לשמח את עם ישראל. עם ישראל צריכים אותו. כולנו נשיר שיר בשבילו, השיר של רב שלמה. אורך ימים אז ביהו ויראו. עוד מעט זה מתחיל השיר? No. Yeah. Oh, no. Gosh,
the footpath. Oyesh Yehudi Oyo Vishushana Biro Ushmo Mordechai Ben Yoir Ben Shimi Ben Kish Ishimini Oyesh Ereglo Yerushalayim Mimagoylo Asher Oyleso Emichad Yomelech Yudo Asher Gnon Vuganetza Melech Vuver Vayyamin Zereso Yester Pastor Dekilo Avim Hano Yubastar Dibas Mamer Moise Vimonakok Monchai Loilava Vayyim Vishamadu Melech Sorry, wait, no, it's my voice And Shoshana Biron Yatigoy, Vedog Yosef, Vesemel of Yatigai Shmei Anushim, Vadi Tav Anaro Beinov, Vadi Zachar Zelefono, Ayivahel, Nislamon Kevz, Benusir, Zesnov, Eshem Nevois, Vizlov, Vesem Melech, Vaishanev, Esnav Set, Vesem Anushim, Ligin Esther, Zamon, Samon, Toki, Mordechai, Zehuda, Shalai Sagi, Okay. הייתי בקבר שלו. היית בקבר שלו? הוא באותו אורי עכשיו, השם. נכון, הוא במשבוש, נכון, גם אני הייתי. אני זוכר, כמו לפני חמש דקות, אני כבר הייתי בבכי. ושם הוא רק לראות את המצלמות של היהודים הקדושים שם. ונכנסתי לתוך האוהל. ופתאום, שלמה היה שם כאילו, הוא בא אל השבוע של היפוטה, שם את היד הו, מה שלי הביא אותי למרשם. שכבר לא היה חי. לא, הוא אמר, אלה כזאת שסיידה, תגיר את החזית, החמי טוב, משה פסח, ואני שמתי את הידיים עלה. כבן של המרשם, פצצתי מבכי שלא היה לי בחיים. כאן המרשם, כאן הבן שלו, כאן האטורב. האטורב אמר שהוא בטוח שאם היו מבינים, לא היו עושים כל כך הרבה תעניות. כן, אמר, אם הוא היה במי חזר, היה מבטל את... אם היה יכול, היה מבטל את כל התעניות, רק לא תשעה באב יום כיפור, כי תשעה באב מי יכול לאכול, ויום כיפור מי צריך לאכול. הוא היה אוכל הרבה. בזכות האב תורו, שיהיה לך רפואה שלמה, ואריכות ימים של תורו ושמחה. ואני זוכר קטע מהבני יששכר, שבני יששכר אמר שה... זה לא מפני חטאינו קוראינו את זה, זה מפני חטאינו קוראינו את זה. בגלל שהמובי כבר היה את הנוע, זה לא אבא גלויות. מפני. אז הקלות לא בגלל החטאים שלנו. נכון, זה באמת הכל, זה הכל כביכול עבירה, אבל זה באמת נורא לילה, ככה זה צריך להיות, זה תוכנית. תקשיב. היום סיפרתי בשיעור מה שאתה סיפרת לי. כשאמרתי בשיעור בכולל, אמרתי רב מוישה גלה סיפר לי הסיפור של רב שלמה שהיה אצל רב צבי יהודה. אתה יודע, הסמים, כן? הסמים. אם אתה רוצה איזה מילה ספי קודש שלי, אי אפשר לי להביא את הכל איתי. ושמה... אחר מהתיק הכחול הזה, יש המשניות של הקמרנה, וזה ענק וגדול. זה שמירה בשבילך, שזה פה בבית, אפילו שאתה לא לומד, זה שמירה בשבילך. אתה רוצה את הזוהר, או איזה ספרים? אני אסתכל עוד מעט, אבל ברוב הספרים אני רוצה שזה שמירה, שזה פה זה שמירה. אז זה שמירה גם אם אתה לא לומד. זה שמירה. וואו. ביי.
יש חלקים שאתה צריך חייב לשמוע. וואו, בכיף. רגע, מי מתקשר לי פה? מי לא מתקשר? אז תוכלי, השפעי תחזון, במיר זרוטט ונכון נעשו רבי יס בזיסך במן ז'ו. פרבי קלינג מה האפרט שוערים. זה דיין. יש לי שאלה בשבילך. היית פעם עם העם שנעבר? ישבת איתו? ראיתי אותו רק כמה פעמים, לא ישבתי איתו. אני חשבתי... ראיתי אותו כמה פעמים. אם אתה מקשר לגבאים, ובגלל... רגע, מי זה? ירוחם. רבי ירוחם, אני אחזור אליך עוד כמה דקות, בסדר? בבית חולים? מה זאת אומרת? מה יש בבית חולים? אה, תעשי תרונות. אני רק אשאל אותך, ביררת לי לגבי בית שמש? אני יושב... נו, ו... נו. אוקיי. כן. זהו. נכון. כן. נמנים. אבל למה לא להחמיר לפחות גם בתדבר? אבל למה יצאו נגד זה שמי שרוצה להחמיר? מה הבעיה אם מישהו רוצה להחמיר? לא, יצאו רבנים נגד זה שאסור להחמיר. למה אסור? אוקיי. ימות, נכון. כן. נו. נו. למה לא לשמור בתדבר? שנייה! אז למה לא לשמור? אני איתה? אז למה לא לשמור בתדבר? אז למה לא להחזיק בתדבר? אוקיי.
אז בקיצור, אם היו שואלים אותך, אתה היית אומר תדבב בבית שמש. אני אומר גם תדבב. גם תדבב, כי זה לא ברור. לא, טבריה זה משהו אחר, כי זה ספק, ספק אם הכנרת נקרא חומה, זה משהו אחר. מה? כי אם טבריה זה... בקיצור, בקיצור, אני עוד רוצה לדבר איתך בריחות, כי אני פה אצל הצדיק רבוי שגלו, אבל בכל מקרה, אתה מבין, אם היו שואלים אותך, לפחות היית עושה גם בתדבר לפחות. ואני חושב, אם זה ברור, ולמה לא רק בתדבב, אם זה ברור שזה היה מיושב, למה לא רק בתדבב? משהו שהרבה שנים, זה לא היה מיושב. אז מה זה הרבה שנים? אבל אם זה ממות יהושע בן נון, אם זה ממות יהושע בן נון היה מיושב, מה זה משנה מה היה אחר כך? טוב, בסדר, אנחנו נדבר. אוקיי, אנחנו נדבר. בכל מקרה, בוודאי יש עניין להחזיק גם בתדבר, זה ברור. כן. אוקיי, בסדר, אז אני איתך בקשר. כן. הרבה שבאלית הוא הענק שבענקים. כן, 100%. אוקיי, אז אנחנו נהיה בקשר, בסדר. אז נהיה בקשר, תודה רבה, ונהיה בקשר. כל הישועתך קשה ושמח. כן, ברוך השם. אוקיי, זה משהו... רגע, אשתי תתקשרה, מה היא רוצה, אשתי? רק שואלת אשתי, שנייה, אני אגיד לה שאני אסלחה. זה היה ירוחה מקשת, אני מחפש אותו כל הזמן, רק כשחזר, הייתי חייב לענות לו. עכשיו זה רק אני רואה את אשתי, מה היא רוצה? לא, אני פה אצל רב מוישי גלר הצדיק, ודיברתי בטלפון עם ירוחה מקשת, אני חיפשתי אותו ועכשיו הוא חזר, לא הייתי יכול לנתק אותו. בקיצור, מה רצית? אוקיי, בשמונה לרבע. אוקיי, אם הוא רוצה דרימה שיעור, אם את עושה הליכה, אני לא עושה שיעור. את עושה הליכה או לא? אז אני אעשה שיעור, בסדר. את חוזרת בשמונה ורבע, אז אני אראה אותך בשמונה ורבע. הכל היה בסדר שם? אוקיי. ברוך השם, אז נהיה בקשר, רב מוישי מברך אותך, רגע אני עושה רמקול. אתה לא צריך לאכול, נכון? לא, זה בסדר, לא צריך שום דבר, רב מוישי רוצה לברך אותך, לברך את הרבנית. אני מברך את הרבנית, שהיא תדע שהיא הכי מצוינת. וואו, אמן, אמן. שאת לא יודעת איך לעשות רע. וואו, בכלל. וואו. רואים את הרצון על הפנים. וואו. שרק טוב שאת דורשת. וואו, כל הכבוד. מה שרב מוישה אומר עליך. את שומעת מה שרב מוישה אומר עליך? רב מוישה מבין, הוא לא מדבר סתם. רב מוישה רואה. אוקיי, אז אנחנו נהיה בקשר רבנית. בסדר? בסדר, תלכי ואנחנו נהיה בקשר. כל הישועות, כל טוב. כל טוב שם. התחייב לענות לרבנית, התחייב לענות. ירוחם מקשת, אתה מכיר אותי ירוחם? רוחם הוא מגיע מקשר. לא. זה מה שאני רוצה ממך. זה חשוב. אוקיי. שנים רבות, הקשר איתי עם העם שלו היה, אם רציתי לדבר איתו, רק הייתי חייב לקשר, ופתאום נכנסתי. וואו. ואפילו ישבתי איתו פעמים שהוא לא היה מקבל קהל. וואו. בסוכה שלו בכל המועד. וואו. אבל... עכשיו אני לא יכול להגיד, ואני לא מאמין ששלוש שנים לא הייתי שומע אף פעילה ממנו. אני רציתי, אם אתה יכול להיקשר לגבי... אני התקשרתי אז לבן שלו, נתתי לי כמספר, מוישה, הבן שלו, התקשרתי אליו. כן, אבל לא משהו בא מזה, אני רוצה... מה שאני הבנתי, עם שנאמר, אם הוא לא יודע, הרי גם הוא בן אדם, לפעמים הוא לא יודע מה לענות. לפעמים הוא רואה את עצמו במצב, אין לו מה לענות, אז הוא לא עונה. כי
כנראה, ככה הבנתי, הוא לא אמר לי איזה דוגרי, אבל הבנתי שאין לו תשובה ברורה מה לתת לך. העם של ברב הוא כזה, מתי שאין לו, הוא לא יענה. אני, זה קשה לי להאמין שאין לו. יש לו רוח הקודש. נכון, אבל אתה יודע גם רוח הקודש, מתי שהשם רוצה. מה שהם רוצה, לא רוצה, זה לא עובד. אז תגיד לי שהקדוש ברוך הוא לא מדבר איתי בקשר לך. אבל אני אתקשר למוישה עוד הפעם. אני אתקשר אליו עוד הפעם. אני אגיד לו לפחות שאבא שלך ידבר איתו. שאני אהיה ברחב בקרוב. אני אגיד לו, תדבר איתו לפחות. פחות תדבר. שמעתי את הקולו. אני אומר, תשמע את הקול של אבא שלך, זה כבר יעשה לו טוב. והוא יודע. אני הולך להגיד לו. והוא צריך לדעת שבקרוב אני ארחוב בלי בית. לא, לא, זה אסור להיות. זה אסור להיות. זה אנחנו צריכים להפוך את העולם. אני אדבר היום עם אומינה ועם סגי. לא, זה לא יהיה. אז אני אהפוך את העולם, אין כזה דבר. יהיה מצד אחד, הבעל הבית הוא יהודי נחמד, נעים, עדין, חמוד, המשפחה שלו, קדושים, ילדים שלו, רק אור, כן? כן.